זיוי! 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 אך! אך, כמה פעמים זה עוד יקרה לי היום? מה את עושה? טוב, טוב, העיקר שאני בסדר, תקשיבי. לא, אני לא בסדר, אני איפה מתה, וכל שנייה מישהו בא ומעיר אותי, מה עכשיו? יש חשד לפצצה במשרד של גלבוע. גורמים עברייניים. אני לא יכולה עם המקום הזה יותר. מה, מה השעה בכלל? 8, אבל מה זה קשור? שיט, מה 8? לא, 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 אני חיבנתי שעון, איפה הוא? מה קרה, מה קרה? אני מאחרת. לאן? לערב פנינה הלכה בבית מורשה. אבל יש עוד צרציות, אז את לא... בסדר, אני אסתדר. אוקיי, את רוצה אולי שאני אבוא איתך? לא, שם ישמור זה, בית מדרש לנשים בלבד, לא ייתנו לך להיכנס. אוקיי, אוקיי, אוקיי. Only shadows following me. Lonely ghosts come calling. Lonely voices talking to me. Now I'm gone, now I'm gone.